שלום חברים, בוקר טוב. רציתי לפנות לתודעה קולקטיבית, לפתור איזושהי חידה. מה לדעתכם, מהו הקשר בין פטריות לזבובים? למה אמנית המוסקריה קוראים לה בכל השפות ציפור עם זבוב, מוחמור, שזה גם שורש מוחה שם, זבוב ברוסית מוחה. מה הקשר? מה אנחנו יודעים על זבובים? טוב, אני אדלג שלב. מה משותף בין פטריות לזבובים? למשל, הדבר היחידי שבולט זה שיטת עיכול. גם שניהם, העיכול שלהם חיצוני. זה אומר, הם לא בולים אוכל בפנים. הם מאבדים מזון, יש להם סוג של מאבד מזון כזה. לא מאבד מזון, החומר שהם מפרישים, הוא מאבד את משהו שהוא עדיין בחוץ להם, חוץ אליהם. למשל, ראיתם בטח זבוב בא לשולחן ונגע עם החדק שלו בפירורים. למה הוא נגע? הוא משאיר שם רוק שלו. הרוק שלו זה כמו, אני לא יודע אם זה חומצי או לא, אבל זה ממיס את האוכל. והוא שואב את זה כמו שואב אבק. כמו בחדק הזה, כן? זאת אומרת, זה נקרא עיכול חיצוני. פטריות, אותו דבר. גם פטריות שהם חודרים לתוך קרקע או לתוך עץ או לתוך בן אדם גם, אז הם מפרישים מיץ מסביב לשורש הזה שהוא חדר וקודר, וממיסים את הסביבה, ואז שואפים את זה פנימה, שהוא כבר חצי מעוקל כזה, או קשה לי להגיד חצי מעוקל או פחות או יותר, זה באמת שאלה כמה זה מוכן כבר. זה דבר אחד שהוא משותף. דבר אחר משותף בין אמנית המוסקריה וזה שקוראים לה, כן, זה שקוראים לה אמנית הזבובית וזה. מה הקשר פה? מה התפקיד של הזבובים? הזבובים הרי הם גם, יש עוד איזה עובדה מעניינת על הזבובים, לא ידועה כל כך. שאם יש פצע פתוח, ככה מעידים אנשי מלחמת עולם השנייה ומלחמת עולם הראשונה. אז לא היו, בקושי היו אנטיביוטיקות, עדיין לא גילו אנטיביוטיקות, השתמשו דווקא בחזיזית של יער. יש סוג של חזיזית שהיו שמים על פצע, וזה היה אנטיביוטיקה הראשונה, אינטואיטיבית כזאת. אחר כך כבר גילו בפטריות גם אנטיביוטיקה, את החומר שנקרא אנטיביוטיקה. פלמינג. אז לא פלמינג של פלמינג אחר. אז מה זה פלמינג? זה בוער בעברית? אש? טוב, אז אנטיביוטיקה של זבובים, ברוק של זבובים יש גם אנטיביוטיקה. אותו רוק, זאת אומרת, הפצעים, אנשי מלחמת עולם הראשונה והשנייה, מעידים שהם היו יושבים ככה אחרי קרב, פצועים, והזבובים היו יושבים עליהם, ולא היה להם כוח כבר לזוז להעיף את הזבובים. ולהפתעתם הם ראו שהפצע מהר מאוד מתכסה באור חדש. מה מסתבר? הזבובים הם אכלים רק את הריקבון, רק משהו שהוא... הם יודעים עליו. והם משאירים ממש שטח סטרילי. הרוק שלהם יש שם גם איזושהי תרופה. אולי אנטיביוטיקה, משהו כזה. מעניין.
גם כמובן הפטריות יש להם אותם תכונות, בין חזיזיות, בין פטריות. יש עוד תכונה אחת מעניינת לזבובים, אומר רבי נחמן בספר המידות שלו, איפה שיש הרבה זבובים, יש הרבה קדושה. מעניין. זבובים קדושה. זבובים פטריות קדושה. מעניין. מעניין גם עוד משהו. רוק. הרוק של הזבובים, אמרנו שיש קשר בין זבובים לפטריות, ויש קשר על ידי שיטת עיכול שלהם, שהם שניים מפרישים רוק. עכשיו, גם בן אדם מפריש רוק, וזה חשוב מאוד, זה חשוב מאוד, זה חלק מאוד מאוד חשוב. גם יש שימוש ברוק במצוות, כמו שעכשיו ראינו בפרשת השבוע, מצוות איבום, שאישה צריכה לירוק לתוך נעל של אותו אח שלא רוצה לייבם אותה. בעצם הוא מעבירה DNA ברוק. או בלשון רבי נתן רוח של המת, מה שנשאר בו, בה. זאת אומרת, לפי זוהר אפילו. זה זוהר אומר. רק זוהר לא משתמש במילה DNA, משתמש במילה רוח. משאיר גבי, מה שהוא השאיר אצלה, אותו נפטר. לא משנה, אז הרוק, רוק. מה גימטריה הרוק? ריש זה 200, קוף זה 100, 300, וו זה 306, הרוק זה 311, כמה אותיות יש במילה רוק? 3. היי, 4. 301, רוק, 3 אותיות. זאת אומרת, אם מספר אותיות 314, גימטריה פטריה, גימטריה שדאי, גימטריה מטטרון. אז ברוק יש גם תפקיד חשוב מאוד לרוק, ובגלל זה חשוב לאכול את הפטריה כמות שהיא, כי אנחנו גם מפרישים רוק בשביל מה? בשביל להמיס את האוכל. והרוק יש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב במערכת עיכול. ואם אנחנו בולים את הפטריה בתוך קפסולה, או כל דבר שהוא, בתוך קפסולה, אנחנו מבטלים את המגע הזאת, הנשיקה הזאת, הנישוק הזה. וזה מפסיד מההשפעה. טוב חברים, אז זאת הייתה החידה להיום, החידה של יום. מה הקשר בין פטריות באופן כללי לזבובים, למין זבובים, למין חרק כזה. אנחנו יודעים שהגוף של הפטריות עשוי מאותו חומר שעשוי ממנו חרקים, גם חיטים. ראינו שגם עיכול שלהם דומה. וראינו שרבי נחמן בספר המידות מביא שאיפה שיש הרבה זבובים, שם יש הרבה קדושה. וגם המניטה נקראת בעברית וברוב השפות, יש קשר בין נעל לבין זבובים, היא נקראת ציפורן זבוב, פלייה גרליק וכן הלאה. גם רוסית. אלו המרכיבים של החידה. בואו נראה אולי התודעה הקולקטיבית של עם ישראל סוף סוף תצא לאור את התשובה הנכונה. שיהיה לנו בהצלחה.